كيف ألم يلاحق؟ هو ما لدني. תוכל לטייל בכל העולם, לחינם, במטוס פרטי, יהיה לך, כל אחד יוצא לראות את הבעל הפתק. איפה הבעל הפתק? יעשו תורנות, תורנות. אתה תיסע פעם לארץ זו, כל יום תהיה בארץ אחרת. פעם באנגליה, פעם באמריקה, פעם בצרפת. הבעל הפתק הגיע. צריך לעשות כבוד גדול. יעשו שטיח אדום יעשו אותו מקום. אבל הפתק הגיע. יש היום לוויין, ברגע אחד יכול לשלם כל העולם. כל הכנסת יבואו לראות אותו. יש היום טלוויזיה יכולה לצלם את כל העולם ברגע אחד. כן, לוויין. אתה נמצא במירון, רואים אותך באנגליה, רואים אותך באמריקה, רואים אותך בסין, בכל העולם ברגע אחד. כן. ברגע אחד אתה רואים אותך בכל העולם. נותן לך לנסוע לכל העולם, אתה יושב בארץ ישראל, וכל העולם רואים אותך. כן? זה טלוויזיה חדשה. היא יכולה לראות כל העולם. למה זה הכל? יש לו שעשועים גדולים מהפתק. רבי שמעון בר יוחאי אמר, קם רבי שמעון בר יוחאי ואמר, סבא,
סבא, סבא. הקדוש ברוך הוא גילה את עצמו בתוך הפתק. והרי... ירש גדול. סבא, סבא, כמה אבישים אומרים לך יומן? הקצין אמר לך, תן את הפתק. אני... יהיה לך שוטרים, כולם ישמרו עליך. כן, יהיה לך שמירה גדולה. השוטר לא יבוא יותר. הוא בא לפני 15 שנה הוא בא. עכשיו הוא כבר לא בא יותר. וישראל קדוני אמר לך, זמן הגאולה קרוב מאוד. הוא שלח, וישראל קדוני שלח את הקצין הביתה. אמר לו, לך הביתה. הוא אמר לו, זמן הגאולה קרוב מאוד. זה יהיה לך גדול בכל העולם. כל העולם יבואו לשלם, ישלמו כסף הרבה רק לראות את הפתק. ירצו לשלם מיליונים. איפה הפתק? לראות את הפתק. יהיה רעש גדול. הפתק יש לו כבר 200 שנה. יהיה רעש גדול. הפתק יש לו 200 שנה כבר. אני אין לי יותר מרב לבוא. סבא, אני רוצה ללכת עם הפתק איתך בכל העולם לטייל עם זה, זה טוב. יהיה רעש גדול, יהיה לך כבוד גדול. כל השרים וכל הראש הממשלה, כולם יבואו לראות את הפתק. צריכים לטייל את זה בכל מקום. יגידו, זכו לך מכתב מרבי נחמן מברסלב. מינה נחמן אחר אומן. נחמן.
Na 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 na
אבא שלו מנהל גדול בבני ברק והוא לומד בישיבה שלי וכל היום הבחור הזה אומר נח נח נחמן נחמן אומן כן קוראים לו אברהם בן חיה כן תברך אותו שיזכה להיות ברסלב חוסיד אמיתי תברך אותו סבא הוא לומד בישיבה שלי ואבא שלו מנהל גדול של, של המוסדות של יד עזרה בבני ברק הוא לומד בישיבה וכל הזמן לומד ענך כן, אפשר, יש לוויין, אמרת לך, יש לוויין לוויין, לוויין טלוויזיה חדשה, לוויין, זה מצלם לכל העולם בבת אחת, עם לוויין, ביחד, באמריקה, ברוסיה, בצרפת, בבת אחת. יכול להורים את כל העולם בטלוויזיה, ברגע אחד. יש לו גבוהים גדול להתקרב לרבנו הוא לא שומע לא לאבא, לא לאף אחד לא למשגיח, לא לאף אחד רק לרבנו, הוא רוצה לשמוע רק לרבנו זה קשה מאוד חידוש כאלה כאלה בחורים כאלה בימים לא רוצה לשמוע לא לאבא, לא לאמא, רק לרבנו אברהם בחיה קוראים לו אברהם בחיה, תברך אותו שיזכה בשידוך טוב שידוך טוב, ביתו, בזמנו. אברהם, אולי הוא יבוא איתך? הוא ראש אישי בצפת. כן, הוא ראש אישי, אולי הוא יבוא איתך. זה לא זאת.
כן. אם אתה תיקח אותו לטלוויזיה, הוא ילך איתך. אני חושב. חיים, זה היה ראש ישיבה, זה שהיה פעם נתיב בצבא, מה, זה חלל ארוך. ישראל, אתה מכיר אותו, נכון? הוא חיים קורש, הוא מרשיבה את זה, אני לא חושב. כן, רשיד גור. הוא... אה? לא, לא, לא. כל שבוע הוא ראש אישי וגדול בצפת. הוא כל פעם שואל עליך, כל פעם אני פוגש אותו בבני ברק, כל פעם הוא שואל עליך. מה זאת סבא, מה זאת סבא. כן, כן, הוא בפעם פה לראות, בפעם הבא אצל אברהם, אברהם דני, זה הבחור של הישיבה שלנו, בישיבה, הוא אברהם בן חיה. כן, תברך אותו. אברהם בן חיה, תזכה לשידור הגון. להתקרב לרבנו. הוא בחור צנוע, הוא עושה הכל בשקט. צנוע, בואו חצר. רבנו יש לו חיילים טובים לרבנו. ואבא שלו הוא מנהל גדול של יד עזרה בבני ברק. כל מקום יהיה לך טיסה חינם. הבעל הפתק הגיע, זה יהיה כבוד גדול. כן. כולם יכולים לקרוא אותך בחינם. סבא, יש חדשות יפות. שמו בתוך אווירונים את הפתק של תעודת זהות. נתנו לטייסים את תעודת זהות. את זה נתנו לטייסים. סבא, זה תעודת זהות, נתנו לטייסים והיה להם ישועות גדולות מזה. המטוס התחיל לנסוע בלי בעיות. טייסים לקחו כאלה תעודת זהות. אז אני אקבל את הגלילים. אה? אז אני אקבל
כל מקום יהיה כרטיס חינם, אתה תיקח את תעודת הזהות החדשה, יהיה לך תעודת זהות, כל מקום תיכנס בכל זה. ננו את זה לטייסים, של אבירונים, ואבירון התחיל לנסוע בסדר גמור, ברוך השם. ננו את זה בצבא, הצבא. ננו את זה לטייסים בצבא. שומע הצבא? לטייסים ננו את זה בצבא, והאווירונים התחילו לנסוע בסדר גמור. היה רעש במטוסים, אז ננו את זה לטייסים, והאווירון התחיל לנסוע בלי בעיות. מה אתה אומר? אוקיי, יש לי עוד משהו שכן. אבל לא רק יש פה איזה, סבא, שמעון אומר שיש לך בכובע תעודת זהות. שמעון אומר שיש לך בכובע תעודת זהות. הנה תעודת זהות חדשה. יש פתק ויש בעל הפתק. Come on.
סבא, הבחור מספר בישיבה שלי, הלכו לחתונה בירושלים, וכל הדרך, הוא מספר הבחור, שרו ברד, בטייפ, נחמה מאומן, קם בתוך החתונה, באמצע המוזיקה, שמו את הקסטה, נחמה. הוא היה שמח גדול, הבחור מספר, היה בישיבה, החתונה. זה רעש גדול, הננח. היה עוד חתונה בחיפה, הלכו לחתונה בחיפה, כל הדרך באוטובוס, שמו קסטה, ננח, קרה בבחורים של הישיבה שלי, כל הדרך לכיוון חיפה, כל הדרך שרו, כל הבחורים בישיבה, זה 100 בחורים, בדרך באוטובוס, שרו ננח, וגם בחתונה. Not, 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 not
רוצה נקרא לטלוויזיה? אה, יבואו, תלמו אותך. La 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 la
נתן ונחמן צוחקים מכל העולם. אתה זוכר סבא? נתן ונחמן צוחקים מכל העולם. אני נתן. נכון סבא? אני רוצה לישון. אתה רוצה גם לאכול? אתה לישון. Nah, man.